אז למה זה כל כך קשה להורים שרוצים נגיד לצאת מהגן שעשועים, אומרים לילד בוא והילד לא רוצה לבוא? יש איזו מין ציפייה כזאת להורים שילדים יעשו את כל מה שהם מבקשים. אבל בשביל שזה יקרה זאת האחריות שלכם, של ההורים. זאת לא האחריות של הילד לעשות כל מה שאבא ואמא אומרים. הוא לא נולד עם תכנות כזה, אין לו כפתור כזה שאפשר ללחוץ. ובעצם אם אני רוצה שהילד יבוא אחריי מבחינת מה שאני מבקשת ממנו, זה דבר שאני צריכה לבנות אותו, שאני צריכה לעשות אותו. ואחת הדרכים לעשות את זה זה לעבוד על החיבור בכלים מאוד מסוימים שמותאמים לגיל. ברגע שאני יוצרת חיבור רגשי מספיק טוב, מספיק חזק, אז יש לילד אינטרס לעשות מה שאני מבקשת, והאינטרס הוא החיבור שלנו. בדיוק כמו שבזוגיות, אם יש לי חיבור טוב עם בן הזוג, אז אם הוא מבקש קפה, מה זה בכיף קפה? אבל אם החיבור בינינו לא מספיק חזק, לא תמיד בא לי להכין לך קפה. הכל תלוי באיכות ובטיב הקשר, ובקטע של הורים וילדים, גם בכמה יש לי הובלה חזקה, כמה יש לי הנהגה בתוך הקשר. ועל זה צריך לעבוד, ואז כשאני אבקש מהילד בגן שעשועים בוא נלך הביתה, הוא פשוט יבוא.